هذا الشيء يعتمد ما لم يأنا أخشاه مراير أبو تاي أيوم زين بكاشتي محراب مبنيم إذا بيع على مصاب شل يوم شيش محله، كيف شد ألف إذا ذاقت شيش محلا إشنا نام انا شييم شي محولي مهربيه بينام الامشي محولي ما الأخير يرضى أحلى شيء امشي ايش محلاه تسكن ما تروح فاشلة المحله، أنا من تسعين بما كذا شولي يا שאינם יודעים שיש להם חולים, וזה הדבר הכי גרוע. כשאדם יודע שהוא חולה, אז הוא מחפש תרופה. עוזר, לא עוזר, אבל מחפש, מהשם עוזר. אבל כשהוא לא יודע שהוא חולה, זה המצב הכי, הדבר הכי גרוע. כי הוא לא חושב על פעם לתרפות. לדאבוננו, נמצאים אנחנו במצב שמכיוון את כל הזמנים, יש... דברים לא, לא טובים, כן טובים, אז חושבים שגם זה המשך כמו כל פעם, אבל זה לא נכון. א', עלינו לדעת שיש מחלה, ואחר כך לראות איך מטפלים במחלה. הרבה לא יודעים שיש מחלה. חושבים זה קיימים כרגיל, ככה וככה, מכה את זה ומכה את זה, לא ככה. אין לך דבר גרוע מהפקרות. עד היום לא היה הפקרות, היה מלחמה, אבל הפקרות לא היה. לדאבוננו היום יש בעיה שיש הפקרות. שיש הפקרות זה הדבר הכי נורא קשה. הפקרות. אדם נוסע, הולך לאיזה מקום, הוא לא יודע מה שהולך אחריו. אדם לא יודע מה אותו. אדם טיפש, שוטה אחד, יבוא הפקרות בתוך השכונה, יבוא ויזוג יריות. מה, מה זה פה, איפה הגענו, איזה מצב שהגענו. שאדם לא בטוח בעצמו, צריכים לדעת את המחלה. כשיודעים את המחלה, צריכים לדעת מה, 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 מה התרופה. אבל כשאדם לא יודע את המחלה, לא, מה, לא יודע את התרופה. השאלה, נגיד שאנחנו כבר מתחילים לדעת את התרופה. אנחנו רואים את המצב, את שיש. אבל מה עושים עם התרופה? מה עושים נגד התרופה הזאת? חבריי ורבותיי, אנחנו עם ישראל, אין לנו אלא לזעוק לקדוש ברוך הוא. אין לנו ללכת אלא לרבותינו, שהם יראו לנו את הדרך, את הדרך אשר נלך בה ואת המעשה אשר יעשו. בלי רבותינו אנחנו כמו סומים בערובה, זה האמונה שלנו. להאמין בהשם ומשה עבדו, משה עבדו זה היה חכמי ישראל, שהם יראו לנו את הדרך. מה לעשות? אחרי שנדע קודם כל את המחלה. נדע שזה דבר נורא ואיום, שאדם לא בטוח בעצמו בהפקרות, שאדם יכול לנסוע ברחוב וירו בו. מאיפה הגענו? איזה מצב שהגענו, שאף פעם לא היה דבר כזה. זה צרה צרורה. הפקרות, מר מינן. הפקרות זה הדבר הכי גדול. עלינו לדעת מה לעשות נגד התרופה, נגד המחלה הזאת. מה עלינו לעשות? איך אנחנו צריכים להתייחס לזה? ולמי נפנה שילמד אותנו את הדרך מה לעשות בה? למי? ואנחנו, בשם השם אלוקינו, נזכיר. אין לנו ללכת אל רבותינו, שהם מאירים לנו את עינינו. הם אבותינו והם רבותינו. הם מדריכים אותנו. הרמב״ם עליו השלום. מה מי היה כמו הרמב״ם? לא היה אחד כמו הרמב״ם. גדול בתורה, גדול בחוכמה, גדול ברפואה, לא היה כמותו. לא השאיר דבר שלא כתב עליו. לא השאיר. קודשים, טהרות, בריאות, מה שאתה לא רוצה, הכל כתוב ברמב״ם. וגם מצבים כאלה כתוב ברמב״ם. עלינו לפתוח את הרמב״ם, להאיר את עינינו, מה, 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 עולים, מה, מה עושים במצב כזה. אחרי שאנחנו כבר יודעים את המחלה, כמו שאמרנו, זה מצב נורא ואיום, שהאדם לא בטוח בעצמו. אז מה עושים? מה עושים? הרמב״ם כותב בהלכות העניות. מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחסוצרות על כל צרה שתבוא ועל הציבור, על כל צרה שתבוא על הציבור שנאמר על הצער הצורר אתכם והרעותיהם בחסוצרות כלומר כל דבר שהוא מצר לכם דבר, מלחמה, תזעקו עליהם לעזור לקדוש ברוך הוא. יש מצוות עשה מן התורה. תפילה, הרבה פוסקים שומרים דרבנן. דהיינו עמידה. כל המטרות בפוסקים, להלכה פוסקים, תפילה דרבנן. אבל תפילה והעץ הרעה. זה דאורייתא, יותר מהתפילות שמתפללים כל יום. כרופי רוב הפוסקים, דה רבנן. אבל כשבאים ומתפללים על המצב, אומרים תהילים, אומרים אבינו מלכנו, מתפללים, מבקשים, זה דאורייתא, זה מצוות עשה. עד כדי כך זה חמור וחשוב לפני הקדוש ברוך הוא, העניין הזה של התפילות, וכמה זה יכול להועיל, שזה יהיה דאורייתא, עד כדי כך. כל דבר שיצא לכם, תעשו, תזעקו, והקדוש ברוך הוא והריעו. זה ההלכה הראשונה שכותב הרמב״ם. יש מצווה לעשות. ב׳, וזהו מדרכי התשובה הוא. אתה חושב שזה רק תפילה בשביל לבקש? לא. התפילה הזאת, זה לא בא להתפלל לבקש, אלא מדרכי התשובה שעלינו לעשות תשובה. שבזמן שתבואו צרה ויצעקו ויריעו עליה וידעו הכל שבכלל מעשיהם הרעים הוא רע להם כמו שכתוב עבודותיכם אלה וזהו שיגרום להם להסיר עד הצער מהצרה מעליהם. בא מה הרמב״ם ואומר שאנחנו חושבים מתפילה בשביל לבקש. הוא אומר, זה לא בשביל לבקש. נכון, גם בשביל לבקש. אבל לא, העיקר התכלית, דרכי התשובה, לחזור בתשובה. למה? למה צועקים שהשם נתן, ולמה השם נתן את זה? למה נתן? אלא בגלל המעשים הרעים. מעגל המעשים וזהו <ש> שיגרום להסיר מהם הצרה אנחנו חושבים שהתפילה היא גורמת לא, לא רק התפילה אלא זה דרכי התשובה שאדם ידע למה אדם מה השם נתן לנו את זה לא זה הכל מהשם יתברך יש לנו עוונות אז ממילא יבוא לעשות תשובה אז כל אדם ואדם עליו לעשות תשובה הדרך היחידה שאנחנו רוצים להנצל ממנה כותב הרמב״ם שני דברים תפילה מצוות עשה, וזה מדכא התשובה. כלומר, גם אם נתפלל, לא נעשה תשובה, זה לא יעזור. אז כל אדם ואדם צריך לחשוב בדעתו. מה עלי לעשות תשובה? יש תשובה כללית, יש תשובה פרטית, יש תשובה שאדם צריך להוכיח את השני. כל הדברים האלה צריך אדם לחשוב בדעתו. ברגע שאדם חושב את הדברים הללו, אז זה יכול להציל. זאת אומרת, גם תפילה לבד ולא מספיק. תפילה צריך מצוות עשה. צריך יחד עם התפילה תשובה, שאדם ישוב בתשובה על העוונות שלו. אמנם, התשובה היא לא כולם אותו דבר. כל אדם זה עולם בפני עצמו. יש אדם שהוא לומד תורה, חרדי וצדיק, גם לא הוא צריך את תשובה לפי הדרגה שלו. יש אדם שהוא לא לומד תורה כל היום, אבל קובע עתים לתורה, גם הוא צריך את תשובה. פעם בא ללמוד, פעם לא בא ללמוד, יש אדם שבכלל לא בא ללמוד. כל אדם ואדם צריך להיות תשובה לעצמו. ובכל דור ודור יש סוג אחר של תשובה. אין הדורות שלנו. תמיד יש את צהרה מיוחד, ויש תשובה מיוחדת. בזמנים הקדמונים, בזמן הנביאים, היה עבון עבודה זרה. עבודה זרה? מה זה עבודה זרה? זה מובן. אבל זה לא קושייה. כי יש יצרה רע, יצרה רע עושה משהו, מטמטמת על בני אדם. יצרה זה מלאך. והקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוח, בכדי שאדם ינצח אותו ויקבל שכר. היה עבודה זרה. באו רבותינו, ביטלו את עוון עבודה זרה. אבל ביטול עוון עבודה זרה התבטל. אבל עוון עריות לא התבטל. הצרה עוון של עריות זה עדיין נשאר. לא נדבר, אז באמת התשובה היא לכל אדם, גם לאותם הרחוקים, הרחוקים לגמרי. יחשבו בדעתם, הרי יש להם אמונה. סתם, אנחנו לא מדברים וכופרים, מדברים באנשים שיש להם אמונה, אבל יצא הרע מפתה אותם. כל אדם באדם רוצה להיקבר בקבר ישראל, כל אדם רוצה, אדם שיגידו עליו קדיש, רוצה, אבל יצא הרע מפריע. שיבוא ויתבונן, מה אני עושה? מה אני גורם לעצמי ומה אני גורם לכל הדור? העולם יראה אדם, את העולם חציו זכאי וחציו זכאי. אתה לא יודע מה הולך במצב. העולם לא קיים כשיש עוונות. אז מה אדם יעשה בזמן יראה שחציו זכאי וחייו זכאי? אולי אני הקובע. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זה עשה עבירה אחת, הכריע את כל העולם כולו לקו חובה. למה שאדם יכריע את העולם לקו חובה? מופיעת למצבים כאלה, שהרמב״ם אומר, שכל המה, כל המה, כל הצרות שבאים, בכדי שאדם יתעורר בתשובה. למה שאני הכריע את העולם לקו חובה? למה שהגויים האלה ימשיכו לעשות לנו צרות? למה? בשביל מה? תגיד, לא, סיבה כזאת, סיבה כזאת, לא נכון, אסור להגיד דברים כאלה. לא. הרמב״ם אומר שזה הכל תרבי במצוות העבירות שלנו. על ידי התשובה שאנחנו נקבל, אז זה יואי. והאמת, התשובה היא לכל אדם. גם הרחוקים, הרחוקים. גם אדם שמחלל שבת, שעבונו נורא ואיום, שאם היה בית דין שלנו קיים, והיה בית המקדש קיים, נותנים לו עונש הכי קשה, נותנים לו סקילה. מה, מתחזרים על האדם? נותנים לו סקילה שמחלל שבת? למה? מה יש? אבל זה ידע לו, התורך הזה ברוך הוא נתן לנו את התורה, שנשמור את המצוות שלה. יוציא אותנו ממצרים, נתן לנו הכל. אם לא שומעים יש עונש, ואם לא יקבל את העונש עכשיו, יקדש בעולם הבא יקבל את העונש. אז האדם הזה שמחלל שבת, יחזור בתשובה. ידע, מה, משהו שאתם תחזירים עליו שנותנים לו סקילה? לא. למה, שלא, למה שאולי שמירת שבת שלא, אתה יכול לעזור שכל האנשים לא יהיו להם לא צרות? אנשים נהרגים על ידי הגויים, אתה הורג אותם. תשמור שבת. אבל אני לא יכול. תבוא אותי לרב, תלך, אולי לאט-לאט היית נוסע כמה נסיעות, אתה עכשיו תעשה פחות נסיעות. ולאט-לאט תתקרב. תרצה להתקרב, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לך. אבל האדם יגיד, לא, זה כבר התרגלתי, מה זה התרגלת? חנון שבת, לא תבערו אש וחורים בשבת. העוון הזה גדול מאוד, שבשביל זה חייבים סקילה, העונש הכי קשה, ואם לא יקבל פה, יקבל שמה. אנחנו לא מדברים בכופרים, מדברים על אנשים מאמינים, אלא יצא הרע שמפתה אותם. צריכים לדעת. שגם אלה האנשים שכל חוללי שבת, גם האנשים שיבואו שח... לרב וייתן להם עצה ולאט לאט היה מחלל שבת כמה נסיעות, אני לא אומר שמותר, אולי יפחית את זה, אולי יעשה תשובה ואז יעזור לכל ישראל. התשובה היא לכל אדם באדם. צריכים לדעת, יש עניין של חבלו של משיח. זה מוכרח להיות חבלו של משיח, מתי זה, מה זה, מה, לא יודעים, אבל יש עניין. והגמרא אומרת, מסכת סנדרין, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? חבלו של משיח, מה לעשות? אומרת הגמרא, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. ברוך השם, בדורנו יש הרבה גמילות חסדים. הרבה עוזרים, הרבה עושים.

אבל יש תורה. מי שלא לומד תורה, אז אלה שלא לומדים תורה, יקבלו עליהם לקבוע עיתים לתורה. שאלה ראשונה ששואלים את האדם, קבעת עיתים לתורה, נסעת ונתת באמונה. האדם יש לו גם גוף וגם נשמה. הגוף צריך לאכול, פרנסה, בסדר. תסע ותת לאמונה על שני השאלות הראשונות ששואלים את האדם. נסעת ונתת באמונה, קבעת עיתים לתורה. זה שני שאלות הראשונות דבר ראשון, אתה עובד, אז אתה באמונה, אדם חושב לו, אני צודק, אני אקח, מה אתה צודק, אתה צודק, אתה מסכן אם אתה צודק, תשאל לרב ולהגיד לך אם אתה צודק או לא, אם לא אתה לא צודק הרב ריקה בריקה, עכשיו שהרב נמצא בוודאי נתחזק עוד יותר. אז כמו שאמרנו, המחלה צריכים להכיר אותה, ועכשיו צריכים לראות מה לעשות במחלה. אז יש לנו את הרמב״ם עליו השלום, שהוא המוע... הגדול ביותר, פוסקי כמותו, לא השאיר הלכה, מההלכות בריאות, כמו שדיברנו כבר מקודם. הוא מה שאומר לנו, אומר לנו הרמב״ם שני דברים, תפילה, תפילה זה עשה על עשה, גם הפולקים שאומרים תפילה דרבנן, אבל זה מצוות עשה, יותר מעמידה. להתפלא ולבקש, להגיד אבינו מלכנו, מכל הלב, נשים נמצאים במלחם, באש, בחורים נכנסים לאש, מי מציל אותם? לא יודעים. אותו אדם שאמר אבינו מלכנו, אותו אדם שאמר מלכנו, היה יכול להציל, למה לא הצלת? היית יכול להציל. זה מה שאמר הרמב״ם בהתחלה, עניין תפילה. וזה מצוות עשה. להגיד מכל הלב, להרגיש שהנה הבחור הזה עכשיו נכנס באש. אחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה? מה עלינו לעשות? להגיד את אצלנו מכל הלב, להגיד תבינו מלכנו מכל הלב, זה מה שצריך תפילה. אבל זה לא מספיק, אומר הרמב״ם. יש עוד דבר, יש תשובה. השאלה היא שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את זה. יש לנו עבונות. <מח> וכל אדם ואדם התשובה שלו בצורה אחרת. אפילו האדם הגרוע ביותר, מחלל שבת, עושה עבונות הכי גדולים, גם הוא יש לו תשובה. לא יכול בפעם אחת, יבוא לרב ויגיד לו, אני מבין, אני לא כופר. על כופרים אנחנו לא מדברים. אנשים שנכשלים מחוות היצר, מחוות החברה. יבוא לרב ויגיד לו, אני רוצה לחזור בשובר קשה לי. אז הרב יתן לו עצה. יגיד לו, תעשה כך, תעשה כך, לאט לאט, תפחיד מהעבירה שלך, אתה מחלל שבת הרבה. לא שזה מותר, אבל להציל אותו, יגיד לו, תמעט, יציג אנשים שמחלל שבת. הם לא יודעים מה שזה עוון כל כך חמור. מה, בשמיים או החכמים מתחזרים על האדם, שאומרים לתת לו סקילה, העונש הגדול, בזה שמדליק אש בשבת? זה לטובתו. אם לא כן שם בעולם הבא יהיה לו הרבה יותר גרוע. אז תגיד לאט לאט, יבוא לרב, ייתן לו סדר ראשי תשובה ויתקן אותו. זה אנשים של חללי שבת. ואנשים שלנו, גם כן אנחנו, כל אחד ואחד לפי עניינו. אין אדם שיכול להגיד שהוא צדיק. אין, אין צדיק לא יעשה אותו ולא יחיטא. כל אחד לפי כוחו. הוא לומד תורה, אולי צריך ללמוד עוד יותר, לא מספיק מה שהוא לומד. קובע את העתים לתורה, הוא לא קובע, פעם כן, פעם לא. באתי אצל הרע בארץ ולא תורת תבלי. המלאכים אמרו לו, מה זה אתה עושה אצל הרב, מי יכול לסבול אותו? הוא אמר, יש טחי נשק, הנשק הוא זה תורה. אני אספר לכם סיפור. היה יהודי אחד, שצדיק הכל, אבל איזה בעיה אחת. בעיה. וברוך השם, את הבעיה הזאת, הרב חזר בתשובה. והנה, לאחר חודש-חודשיים, חזרת אותה הבעיה. אמרתי לו, אני מתפלא עליך. אנשים מחללי שבתות, אנשים רשעים גמורים, חוזרים בתשובה, נשארים חוזרים בתשובה. ואתה אדם צדיק, הכול, יש לך דבר אחד שקיבלת עליך, ולכן אתה יודע, אמרת, חזרת, מה קרה? מה אתה נגיד לך את התירוץ? אלה שחוזרים בתשובה, המה לומדים תורה. כתוב, בראתי יצרה רע, באתי לו תורת תבלין, איך אפשר להגיד יצרה רע? היצרה רע זה מלאך, אתה בן אדם, איך אתה תוכל אדם? אבל הלכים אמרו להם, מה אתה, מה אתה אוהב לו יצרה רע, מי יקבע עליו? אמר, יש לו נשק. מה, נשק תורה? אתה באמת, אבידי, נחמד מאוד, אבל אני יודע שאתה לא פתחת ספר כל הזמן. לא פתחת ספר כל הזמן, אתה לא יכלת לעמוד אפילו בדבר אחד. אותם האנשים שהם חללי שבתות, עשו עוונות ומשערים חצדיקים. למה אתה לא נשארת שום דבר קטן? ושאתה לא למדת תורה, תקבל עליך ללמוד תורה, זה הכל יהיה בסדר. לכן אנחנו צריכים להתחזק עכשיו בעימוד התורה, כי זה מה שיכול להציל אותנו. כי נגד הצרה מי יכול? אף אחד לא יכול. וגם יש עוד דבר. ואז תהיה הצרה רעה, ואז לא תורה תביא לי, נכון. יש עוד. כל ישראל ערבין זה לזה. היצר הרע יודע שעכשיו זמן השלום נגמר. אין לו עוד, אין מה לעשות. אז הוא לוחם נחמות שלא עשה אותם אף פעם. שני דברים היצר רע מצליח לעשות בדורנו. דבר אחד, אנחנו כולם, משפחות צועקים ברחוב. זה בן שלושים לא התחתן, וזה וככה וזה, כולם, מה קרה? מה קרה? הדברים האלה קודם לא היה דברים כאלה. דבר שני, עשי אצל הרע עשה מה שלא עשה כל החיים שלו. תמיד ידעו, יש חרדים, יש בעלי תורה, יש בעלי זה, אצל מתעסק איתם, לא מתעסק, מתעסק עם האנשים המון העם. בא אצל הרע, מה, מה זאת אומרת? ניתן להם, מתקדמים היום, ברוך השם באזורנו, יש הרבה תורה, יש הרבה תורה, ושלא היה אף פעם. הרבה ישיבות, הרבה זה, הרבה לוחשים. עשה את זה הרעה אספה. אמר מה נעשה לה לדבר החרדים האלה? הרבה ישיבות, הרבה סמינרים, הרבה זה, מה קורה פה? אמר לו אחד מהתלמידים שלו, אמר לו, תשמע, אני אגיד לך עצה. אתה תעשה סעודה גדולה, ותביא שם ויסקי, מיסקי, בדגין דגים, ובכל הכל. אבל בכל, בכל צלחת תשים כדור קטן של רעל ואז תכלה את כולם. בא לתורה ואמר, תעשו ישיבות, תעשו תורה, אבל תעשו טלפונים מקולקלים, ואז זה שרעל, מה יעזור התורה שלך? לא יעזור כלום. בא אדם אחד ואומר, אני לא חס ושלום, אני לא מסתכל בטלפון, חלילה וחס. אבל החברים שלי, מה אני יכול לעשות? כל ישראל ערבין זה לזה? מה פירושו של דבר? בא אדם ואומר לי ברכה, לך, אני אתן לך ברכה. דבר ראשון, יש לך טלפון כשר או טרף? אם יש לך טלפון טרף, איך אני אתן לך ברכה? מה זה ברכה? כשמבקשים מהקדוש ברוך הוא, תן לו כך וכך. כשאנחנו יגידו, עושה נגדי ואני אתן לו ברכה, אתה אומר, איך אפשר לדבר? וידעים וגיד, אני אין לי, אבל כל ישראל ערבין זה לזה? מדוע לחבר שלך לא דיברת? זה דבר גרוע מאוד, רבותיי. זה אנחנו, זהו... כולנו צריכים לחזור בתשובה. כל אחד ואחד בעניינו. מי שמחלל שבת, יש לו אפשרות לחזור בתשובה. מנשה עשה כל העבודה של עולם בעולם, בסוף חזרה בתשובה, כשמחווה הוא קיבל אותו. כל אדם יכול לחזור בתשובה. כל אחד לפי דרגתו. וזה מה שצריכים היום להנצל, ככה אומר הרמב״ם. זה רק מדרכי התשובה. מה, נחלוק על הרמב״ם? מי מטומטם יחלוק על הרמב״ם? במה שצריך כתוב. תורה, לא מספיק, תפילה לא מספיק, אומר הרמב״ם. צריך בדרכי התשובה. אם אנחנו מסכימים תשובה, אנחנו מצליחים את כל הדור. כל הדור אנחנו מסכימים. לא צריכים לפחד משום דבר. עלינו מה שצריכים, להתחזק. כל מיני תשובות. תשובה, אתה מרחוקים, מה שיכולים. תשובה, אנחנו שעוסקים בתורה. ומתבאסים מצוות, לא מספיק מצוות. כי בידי תורה זה לא יעזור שום כלום. כמו שאמרתי לכם על אותו אדם, דבר אחד לא יכל להצליח. למה? זאת אומרת, עכשיו תקבע עיתים בתורה, אכל תכל להצליח. מי יכול נגד את אצל הרע? יפתח אותו על המקום מסוד. אם לומד תורה, לא, יש לו נשק. באתי אצל הרע, באתי לא תורה תפילית. עלינו להתחזק יותר בתורה, ללמוד יותר תורה, יותר תורה לשמה, לעשות בצדון הבורא. אדם, וחלילה וחס, שלא יהיה לו כן להטמא. אמרתי פעם שהלרך של הטלפון זה רמוס בפסוק. הטלפונים המקולקלים האלה. בפסוק. איזה פסוק? דוד המלך מדבר על זה. איפה דוד המלך מדבר? הפסוק אומר, ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקיי? ותיסע ורציע לפיך, ואתה אסנה את המוסר. ותשליך, תראה את גנבתי רץ עמו, ואם מנאפים חלקך. מוריי ורבותיי, לכי ישכן בעולם שנואף שיעסוק בתורה? נואף, מה יש לו בתורה? לא שייך. נואף לעבר לעסוק בתורה. דוד המלך מתהלך בישיבה, מסתכל, רואה אחד לומד טוב. אומר, לך מפה, תסתלק. מה יש? מה לך לספק עוקאי? למה? ואם נאפים חלקיך, אתה לא נואף. נואף לא יבוא ללמוד, אבל חלקיך כן. כל הפוסקים, כל המפרשים אומרים, שאדם שמסתכל בעריות, זה חלק מהנואף. אז מה שווה התורה שלו? תסתלק בבקשה, תסתלק. מה לך? מה לך לספר חוקה? מה אתה לומד? אז מה רבותיי? ודאי שלא מדברים פה על הציבור הקדוש. אבל יש כאלה שהם חברים או משפחה שהתייעצו עם רבנים, איך להתנהג איתם, איך לדבר איתם, שלא ננצל מהעוון הגדול הזה. ואם אנחנו נעשה תשובה, כמו שאמרנו, שהתשובה מתאימה לכל אדם ואדם, תשובה לרחוקים, תשובה לקרובים, הם יכולים להציל את המצב. לא צריכים לפחד שום דבר. הפסוק אומר, מה נעשה? ככה וככה וככה, אני מדבר לך מה, המלך, מה, מה לעשות. אלה ברכב. ואלה בסוסים, ומה אנחנו נעשה? נעשה כל מיני המצאות של פוליטיקה, לא, לא. ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר. זה התשועה שלנו רבותיי. לא תשועה של פוליטיקה ולא תשועה של כל הדברים. נזכיר את שם השם, נתפלל אל השם, נזכיר אותו. כשאדם לומד תורה זה מזכיר שם השם, כשאדם מתפלל זה מזכיר שם השם. נתחזק כולנו, אנחנו בתורה ביד שמיים, אחרים... כל אחד לפי דרגתו, כמו שאמרנו, כל אחד ואחד יתחזק. זכות התורה, זכות הרבנים, הרב נמצא פה, כל הקדוש נמצאים פה, שבזכות זה הקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו כולנו בתשובה שלמה, יבטל מעלינו כל מיני גזרות קשות ורעות, ונגיד, ואנחנו בשם אלוהינו נזכיר, המה קרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, השם הושיע המלך יעננו ביום קוראינו. חזק וברוך למרנו ורבנו, ראש הישיבה הגאון רבי משה צדקה שליטה נמשיך לחזק אותנו איכות עמי ושני בריאות עיתונא ויזכה לדין תורה ולאדירה